לא לזוז! גם אתה! תמלא את השק. אדוני, זו הפעם השלישית שאתה שודד אותנו. אז מה? אתה לא חושב שהגיע הזמן להוראת קבע? שבוע טוב, מה שלומכם? רבים מכם שואלים אותי למה אנחנו משדרים את מוצ"ש ב-11 בלילה. הילדים נשארים עד מאוחר ואחר כך קשה להם לקום בבוקר ואתם ממהרים לצאת לבלות, אז לאלה מכם שמאוחר להם, אלה מכם שממהרים לצאת עכשיו, הכנו גרסה מקוצרת של מוצ"ש. נפלא, אה? אני במיוחד אהבתי את הקטע על הסופרמרקט, אבל אל תתעכבו בגללי, להתראות. אוי, מה כואב. אחרי כל כך הרבה תוכניות הגיע הזמן שיהיה לנו ברמן אמיתי, בגלל זה הזמנו אותך, ניקולאי, ערב טוב. ערב טוב. ברמן אמיתי, אני רואה שהתוכנית עולה על פסים טובים. בסוף אולי יביאו גם מנחה אמיתי. ניקולאי, בוא נתחלף במקומות ותראה לנו מה אתה יודע לעשות, אוקיי? כן, ברצון. יופי. אתה יכול לנחות אפילו את סוף סוף. אתה יודע איזה קוקטייל זה? זה קוקטייל טוב מאוד. זה קוקטייל סוכריטטי. למה זה לא מגיע? זה עוד במנהרות. מנואל, מה זה הספרים האלה? הספרים זה עכשיו כל מלצר, הוא צריך למס הכנסה לדווח על הטיפים שלו. לרשום את ה... אז הם קראו אותי אצלהם, והם היום קוראים אותי נישום. מזל טוב. אתה יודע למה? למה רק מס הכנסה הוא מחליט מי נושם פה. אז תדע לך שאתה לא רק נישום עכשיו, אתה גם עוסק זעיר. עוסק זעיר? כן. אל תדאג, אני עוסק זעיר. שבוע טוב ושלום רב, אם כן לפני שעה קלה פסע לתוך אולפננו אדם במעיל גשם והציג את עצמו ג'ו גבעתי, האיש ששנים רבות התחמק מכל כלי התקשורת ושתמונתו מעולם לא נתפרסמה, החליט בצעד מפתיע לחשוף את עצמו ולהתראיין. לשוחח עמו באולפן כתבנו משה סקופ. ערב טוב לך, אמר ג'ו גבעתי. ערב טוב. אגב, זהו שמך אמיתי? כן, יוסף ג'ו גבעתי. ואתה בארץ? מסתבר. מדוע באת לאולפננו, מר ג'ו גבעתי? רציתי לומר שמעולם לא הייתי יועצו של נשיא טנגנייקה עילית, אף פעם לא יעצתי למחתרת המסקית, ומעולם לא חציתי את הרי ההימאליה מחופש לנזירה טיבטית בהיריון. אגב, אתה מוכן להסיר את המשקפיים לרגע? אין בעיות. כן, השפם שלך? בוודאי. בסדר, קניתי את שניהם במקס אנד ספנסר בלונדון, שדרך אגב, בניגוד לכל הפרסומים, מעולם לא ביקרתי בה. בחנות? בלונדון. לונדון לא מחכה לי. דרך אגב, יש דיס-אינפורמציה רצינית ביותר בקשר לאחותי. מעולם לא הייתה לי, ואין לי אחות. אני מבין, אתה בן יחיד. אף פעם לא הייתי בן, אני אב לשלושה ילדים. ולפני זה? אב לשני ילדים. מדוע אתה מספר לנו את כל זה, מר ג'ו גבעתי? כדי שפעם אחת ולתמיד ידעו שלא הייתי. טוב, שמולי צגל, חזרת כבר ממוסקבה, מטגנקה? חזרת, ואני כבר קיוויתי שאני אלמנה. מה יש לך את? אתה חוזר באמצע הלילה, ואני, מה יש לי? זה סיפור ארוך. תתמצת. התנדבתי לארח בבית עולה חדש. מה? וואה, תמצותים לא עובדים עלייך. אתה הולך להביא לכאן עולה חדש? ידעתי, ידעתי שלא תסכימי. באים הנה אנשים אומללים, אין להם איפה לגור. אבל את מוכנה שהם יגורו במעברות, כי לך יש הכל בעלי חוות כמו חמור! אבא! אבא, אתה הולך להביא הביתה עולה חדש! אבא, מה זה עולה חדש? אם אתה חושב כזה טוב. עובדה! אם עובדה, אז איפה ישן העולה החדש הזה? אני מוכן לישון במטבח שהוא ישן במיטה שלי. מה אתה אומר? וזה שאני באותה מיטה כבר שכחת? ברח לי מהראש. ברח לך מהראש. אין לנו מקום בבית, חיים. אתה ואני בחדר אחד, יעל ואלי בחדר שני, נגמרו החדרים. יש לי רעיון! אני ויעל נישון במיטה אחת והוא ישן במיטה שנייה. כן! כן, או שאפשר גם שהעולה ואני נשאר במיטה אחת, ואין לי אישה... למה אתה עושה ככה עם הראש שעבר? נתפס לי הצבא. אתה יכול עד מחרתיים להיות כזה טוב. אין מקום לעולים חדשים. אני לא רוצה ללכת לבית אבות. אני לא רוצה לבית אבות. אם את לא הולכת לשום בית אבות... אז שלא יגיד!
זה העניין, אתה רוצה להעיף מהבית אמא שלי ולהרוויח חדר. זה העניין שלך. אז אני אגיד לך מה, אנחנו כן נביא לכאן עולה חדש. איך? אני אעבור לישון עם אמא שלי, ואתה יכול עם העולה החדש הזה שלך לישון בחדר שינה שלנו, במיטה שלנו. כמו חתן וכלה. תסתמו את הפה, תסתום את הפה. את בטוחה שזה מה שאת רוצה? כן, ואתה יכול עכשיו להביא לכאן את העולה החדש הזה, ושישן איתך. בטוח. כן. זה מה שאת רוצה? כן. את לא תתחרתי? לא, לא, שום חרטה, אני כבר עוברת. בואי, אמא, בואי. בואי. טוב מאוד, אמרת לו. טוב מאוד. מה לא עושים בשביל עלייה? נו, מה אתה אומר? גדול. ענק. תשמע, אחד הגדולים שראיתי. אפשר להגיד שזה ממש קונצרט על רמה. איך הם מנגנים אצלו? בינלאומי. כל כך על רמה, ממש מימי. חבל רק שהסוף קצת... מגומגם. מסכים איתך, אבל ככה סדרה 3 הייתה ממש סדרה בינלאומית. אתה יודע מה אני הכי אוהב בקונצרטים האלה? מה? את השירותים. יסע. רגע, רגע, רגע. קודם כל תגיד מי אתה. אני מבקשת שלום. במשפחתם של שמעונה ויצחק אחדות, מספר ילדים. חילוקי דעות בין ההורים לילדיהם כבר התגלעו בעבר, ואין טבעי מכך. אבל לפני כשבועיים, אירע ריב חמור בין אחד הילדים לבין האב, וכתוצאה מכך, עמדה המשפחה על סף פירוד. שוחחתי קודם עם הנער. הוא כבר דיבר מספיק. אולי כדאי שנשמע עכשיו מפי ההורים מה אירע. כן, יצחק. שלום. שלום. למה מופנית אליו השאלה הראשונה? מיד אני אפנה גם אלייך. סליחה. שאלה הופנית אליי. כן, יצחק, בבקשה, בבקשה. העניין הוא שאנחנו גרים בבית פשוטה. יש לנו סכסוך מתמשך עם השכנים. יצחק לא מרשה לדבר עם השכנים. לא יצחק היקר, יצחק שלי. כן, ואני מבינה שהילד ימרה את פיך ודיבר עם השכנים. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. אנחנו שלחנו אותו לחוץ לארץ לטיול, וגם שם הוא ברח מהמדריך. הוא ילד חצוף ופרוע. מה בעצם הפריע לך שהוא ידבר עם השכנים? העניין הוא לא בעצם הדיבורים, אלא בתוכן. אני למשל יכול לדבר עם כל אחד בעולם ולא להגיד שום דבר, אבל הוא על מה הוא יכול לשוחח איתם? מה הוא כבר יכול להגיד להם? שיפסיקו להשתין במעלית. זה לא יעזור, זה לא יעזור. למה לא בעצם? כי אין לנו מעלית. אני לא מבינה דבר מה. אני הבנתי שלמרות ההוראה, היו גם בני משפחה שדיברו עם השכנים. טוב, זה בסדר, אבל באינטרקום. ובעקבות השיחה של הילד עם השכנים, רצית יצחק לזרוק אותו מן הבית? זה שטויות, זה לא נכון. זה הכל דיבורים, זה לא נכון. אני רוצה לזרוק גם ילדים אחרים שלי מהבית, ואני נשאר ברצון. ואז את, שמעונה, מאיימת לעזוב את הבית. אני רציתי להעיר. לך מה להעיר? את אחד לא ישן פה. אתה רוצה לדבר במקומי? אני יכולה ללכת. בבקשה, תלכי. אני אלך מתי שאני רוצה. זה מה שנדמה לך. שבי כבר. מזל שאתה כזה ג'נטלמן. הרי כבר עמדתם על סף גירושין מספר פעמים. מה בעצם ענה מכם עד עכשיו מלהתגרש? הטוב קיימת אחריות. לא יכולנו להתגרש בגלל הילדים.
אני מבינה שהם הם קטנים מדי? הם גדולים מדי. מה בכוונתכם לעשות? אני חכה שהם יקטנו, ואז נגש לרבנות. מה שהיא כל הזמן רוצה לעשות. רוצה ללכת לרבנות, אני לא אמצל את זה. שמעת רץ אחרי גבי לרבנות. כולם. שאני יודעת. זה לא נכון. שמעת לשמוע. אני מאהבת איתם שיחות כל הזמן. גם אתה נגש לרבנים מאחורי גבי. לא מקובל עליי בכלל. שאני יודעת. זה רצון שלא מקובל. אתה שובר כל פעם את הכלים. בדרך כלל הם אינם שרים, בדרך כלל הם מנגנים. הערב הם ישירו, עוד מעט. המתופפים, מאיר ישראל, איקי לוי ואלון הלל. המתופפים. טובות פנייך, הכל אצלך מתוח. למה? עצות הציפורניים, את מוכרחה לנוח. והפחק הטבע, יש לי מכונת שיזוף שתחזיר לך את הצבע. יד עשים קלטת ולא תדעי עוד צער, הציפורים שרדות לך תרגישי כמו ביער. ואם תרצי נניח שפת הים ללכת, חכי חכי לצד שני, מיד היא מתאפקת. תמיד תרגיש צעיר ולא צריך אפילו לצאת מן העיר. את לא צריכה לצאת מן הבית, תשמחי עליי. אני לא יוצא אל הטבע, הטבע בא אליי. איי איי, עוד לא אהבתי די. איי איי איי, בפידאו ירח, בפידאו רוח, ממש כמו גן עדן, אולי איזה תפוח. זה הכל להפעם, מוצ"ש חדש בעוד שבועיים. אני מקווה שתראו אותנו. שבוע טוב. לבוסטן לרדת, עבור בער הססלה, ריחות שושן עוברת, עלי אני אומר לך, על אופני הכושר, עלי אני ארכב איתך, בחזרה לאושר. תמיד תרגיש צעיר ולא צריך אפילו לצאת מן העיר. את לא צריכה לצאת מן הבית, תשמחי עליי. אני לא יוצא אל הטבע, הטבע בא אליי. Yeah, yeah.
תעשה קטסטרופה! מנהלים, טכנאים, כל מי היה מעורב עד אחרון של פועלים! הפתאום פועלים, למה פועלים? כן! כל פועלים מעבדו ביצור של המכונית דלטה! איתה לתדין! שבת יוצא קבוע ונכנס מפה.